הם מאוד מעגליים, כלומר, בן אדם אחד עולה לשלטון ובן אדם השני הולך לטמיון. לפני 70 שנה הבניין הזה, אותו רייכסטאג, היה תחת שלטון הרייך השלישי, ובעצם פה היו מוצגות תהלוכות של הצבא, אותו צבא נאצי. והנה, 70 שנה לאחר מכן, חבורה של בני נוער לאחר הצבא, אחד מהם הולך עם כובע של בתולים. רגע, תראה להם מה זה. אנחנו נמצאים מחוץ לרייכסטאג, לפני 70 שנה בדיוק, על הדשא, על המדשאה הזאת, המנהיג הבלתי מעורר של גרמניה, אותו בחור עם שפם ונורית בצד, נואם פה מול קהל שלם, קהל של עם שמאוד נפגע מהמשבר הכלכלי של תחילת שנות ה-20-30 ולאחר מלחמת העולם הראשונה, והוא צמא למנהיג שיודע מה הוא רוצה, אוקיי? לפני 70 שנה הוא פה נואם, צבא הרייך של אותה תקופה בא ומתארח אצלו פה, והם עושים פה חגיגה מאוד גדולה. יהודים באותה תקופה מתחילה שנאה מאוד גדולה. היטלר בעיקרון הגיע מאזור בוואריה, מאזור היער השחור, קרבת מינכן, ובעצם הוא הגיע לכאן בשביל לכבוש את כל זה. כמובן שבדרך עלו לו כמה תחבולות, הוא גם ישב בכלא, הרייכסטאג נשרף, על ידי האנשים שלו, היה לו פלוגות חוד, אחר כך המון דברים, אבל בעצם לפני 70 שנה, בן אדם כמוני, מדריך טיולים כמוני של נטור, הוא לא יכול ללכת פה ולדבר חופשי, כי בעצם הייתה את השנאה, והתחילה, בעצם פה התחיל כל הרעיון הזה, קרוב מאוד לפה, של ועדת ונזה, שקבע את שיטת ההרג ההמוני, אותו הרג שאנחנו מכירים בעקבות הסיפורים שלמדנו בבתי הספר, בגנים, ובעצם כל יהודי מרגיש את זה על בשרו, אפילו עד היום הזה. לגבי היום, גרמניה היא בין ידידותינו הטובות ביותר, מדינה מאוד ליברלית, מדינה שמנהיגה את הגוש האירופי ואת גוש היורו, כרגע בשלטון, וצריכה להיות לעוד 4 שנים לאחר שזכתה בבחירות בפעם השנייה, זאת אנג'לה מרקל, שהחליפה את אותו שרדר שהיה. שרדר היה פחות מחובר אלינו, אבל אנג'לה מרקל ליבה עם היהודים. הרבה מקומות, הרבה טקסים, מזכירים את כל פשעי השנאה ופשעי המלחמה שהיו, והמדיניות של גרמניה היא באמת כמה שיותר להנציח ולהראות את הבאת אותו צער. אני יכול. זכר הקרמה. אני יכול. הוא מצטער. הוא לא מצליח, זה הקטע עצוב. תרים את זה, אידיוט. משפיל אותי. הוא לא יודע מה הוא עושה, הוא לא מצליח לבטל את זה. שנייה, אם הייתי מחזיק את החמה. וואו, איזה מעניין בגן חיות. בוא'נה, זה הדבר הכי ארוך בעולם. כן, אחי, די. תודה לך.